כמה תמונות לכולם. זה מבחינת המתג ברמת ה-QMS ופרויקטים של no safety. ברמת ה-safety, אתה מפתח מוצר והכנסת איזשהו מנגנון, הנחת הנחה, אוקיי? ופיתחת איזשהו מנגנון, ולקוח אומר, זה לא אומר, אני צריך להיות, המוצר ל-SLT ואתה פיתחת ל-SLB, כנראה שהוא לא יקנה ממך, או שהוא יבקש עוד כל מיני הגנות, ואז כן אמיר. כן, טיפה מאוד. כן, לרוב הדברים יש, כמו שאתה תיארת, גופים שמאשרים. אנחנו למשל עושים גם SAFE 2222, וגם SPICE, יש גופים אחרים שעושים, שעושים בכל כמובן קטנים, עושה את ה-9001, ושם גם את 1699. לכל גוף יש כזה גורם שנותן את הדוק שלו. זה לא מונע מלקוח לבוא ולבקש את הבדיקה של זה. זאת אומרת, קודם כל הוא רוצה לראות מי עשה את ה... את הבדיקה, אם זה מקובל עליו, אותו מודל, או אותה חברה, ומעבר לזה ייחודיות, כמו שאני ציין, אם אתה בסימבוק, אתה גם מבוסס את ההנחות, אז לפעמים הלקוח אומר, בסדר שאישרת את זה מול ההנחות שלך, אבל ההנחות שלך לא מתאימות. אז יש גם שלב שלקוח בא ומתעניין מעבר, אבל יש בהחלט שלב לזה, יחסה את רוב המצבים, אתה פשוט מקבל אישור לגורם הזה. ומתחלק בדרך כלל חומרה הרבה יותר עושים סרטיפיקציה בחלק של התוכנה עושים סרטיפיקציה אם יש לך גם וגם גם על החברה אבל גם עושים על התוכנה על ה-SPICE הזה עושים הרבה פעמים בספר על הסרטיפיקציה והרבה פעמים עוד אחר כך עשיתה בגוף מוביל כמו סליחה שאני קורא אותה אותך איתה אבל חשוב לבחור את האלה שמכינים אותך לסרטיפיקציה כי לרוב אותם אין הרבה מומחים נגיד אקסיד, SGS כאלה גוגל אמר ברמת SPICE אז כשאתה בא עם תעודה מטעמם, רוב הסיכוי של הלקוח שעברת את זה בהצלחה ולא, אתה יודע, לא הגשת נתונים לא נכונים למבדק. וגם צריך לבחור את החבר'ה שאתה עובד איתם בהתאם. גם אם יש לך שם טוב של לקוח שעברת איתו, במיוחד אם הוא גרמני, זה לפתוח את זה. נכון, נכון. אז בפנים, ספציפית, אני שמעתי הרבה סיפורי אימה על התכונות, תכונות העבודה הנכונות. נכון, נכון. תכונות עם ההגשה הזאת. בינתיים הסיפור שסיפרת בוולנסיה, אני מבין שאתה הבן אדם היחיד שהוא בפול טיים ג'וב. לא, הוא מעביד את כל הארגון. לא, דורון, אז אתה לא הבנת את הסיפור. הם התחילו ב-9001 לפני 8 שנים. הם הביאו אותו, אבל הם כולם שילמו עוד מחירים על זה. זה לא היה רק... מחיר אישי קפה. ברמת ההדקאונט. ברמת ההדקאונט. ברמת ההדקאונט יש לו... הוא הוריד את הסרופות ב-50%. אתה ראית כמה מפרסיק חברות? כן, אבל יש יועצים, יש. אבל יועצים גם מייצרים לכם כמובן עוד עבודה, כי צריך לעשות דברים בצורה. אני מציע שכולנו פוארס. תשמירו את זה רגע, זה דומה לכם, אוקיי? נגיד, מפתחי תוכנה בחדר, אני רוצה לחשוב מה דרוש כדי שהתוכנה שמפתחת בחברה שלהם תהיה מקצוענית. אתה צריך לוודא שכל המפתחים שלך יהיו מקצוענים ויכתבו תוכנה ברמה גבוהה. אתה צריך להביא את האנשים הנכונים, להכשיר אותם, ללמד אותם, לתת להם תחזיקות עבודה. ואז יש שיגידו, אבל אתה עשית חצי פרוקי. אני חושב שאתה אכפת את הפרוקי. אפשר למכור בסוף, אם עשית את כל העבודה הזאת ולא עברת אליהם מבדקים, אז לא תמכור את המוצר שלך פשוט. לא, אני חושב שהפול זה תמיד למצוא את הטרייד-אוף. איזון, בהחלט. האיזון הטוב ביותר בין לא להרוג את החברה ולהעלי את המוצרים מהר לשוק במחיר טוב, ועדיין לשמור על זה. וזה הרבה מעבר לתקינה, זה ליצור קשרים עם הלקוחות, לתחזק אותם, לדעת, לשלוף מהם את האינפורמציה הרלוונטית לגבי האפליקציה שהם צריכים אותך בהמשך. ולא רק זה. זה כאילו, זה הסיכום אולי איפשהו.
נגיע לכם. עוד שאלות קרמה? אני פה בינתיים, יש לכם משהו. תודה.